אתה מאז כאלו מפגשים? אוי! למה דווקא על הרגל שלי, אבל? טוב, אז אתה שם לב שהכל בא אליי? אלון! איזה גם הקדמות שמת לי במצלמה, אלון. אתה יודע למה אני פתאום אוהב את זאת? כי אני בא ככה. מה זה? את הגופרו 11 רגילה, אבל אני מכוון לך, כי אני רואה הכל. זהו, כן, יש בזה משהו. לא יודע, זה הרבה יותר נוח. ברור. הנה, גם אני עכשיו רואה חשוב, אתה צודק. ואז אני מעלה גם את זה. בוא נעשה את המסלול ביחד רגע טיול, בוא, איפה אתה? מה קרה? זה היה בטעות, באמת, לא בכוונה, אלון. וואו, זה היה קרוב. בוא למסלול, בוא למסלול. קליפס. פאוורלו. יואו, זה פארטיה, כמה רחפנים אתם שם. אני בורח משם. בואו ניכנס לקו... לקו... שמישהו ייכנס לי ברחפן, יא יאללה לך הביתה!
תתק. זה היה חזק.